מסתכל בגמרא, בספר מעלות המידות, מעלת הרצון. אומר לנו הרב, בניי בואו ראו כמה חביבה מידת הרצון, שאפילו בשעה שהקדוש ברוך הוא מוכיח את ישראל, אינו מוכיחה אלא מתוך רצון ונחת רוח, כאשר ייסר איש את בנו. כעניין שנאמר, כי את אשר יאהב אדוני יוכיח, וכאב את בן ירצה. לכן הוא אומר, וידעת היום עם לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסריך. לכן בניי יבואו זהירים מאוד במידת הרצון, כדי שתהיו אהובים למעלה ונחמדים למטה, ואלוקים מצליחנו בה ברחמנו לבדם. ואחרי אשר הגענו עד כאן, לספר בשבח מעלת הרצון ובעליה, לספר בגנות הכעס ובעליה כדי להרגילם במידת הרצון בעזרת השם יתברך. אומר לנו הרב, דעו בניי כי מידת הכעס היא ממידות, מן המידות המגונות והפחותות, והיא גם מוצר השכלים ומטמון עניי הדעת, כעניין שנאמר כי כעס וחק כסילים ינוח, ואמרו חז"ל, הכעס מסלק את הדעת, וכל מי שהוא כועס ואינו עובר על מידותיו, הקדוש ברוך הוא כועס עליו. שכך אמרו חז"ל, רגזן לא עלתה לו בידו אלא רגזנותו, ולאדם מתאימין לו מפרי מעשיו בעולם הזה, לפי שכל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. כן, אז אומר לנו הרב על העניין של הכעס. אתמול למדנו, סיימנו ללמוד את מידת הרצון, שזה אדם שהוא מתרצה והוא לא כועס והוא סובל ויש לו כוח לסבול כל דבר שעובר עליו, בין טוב, בין מוטב, כל דבר הוא ברוגע ולוקח באמונה שלמה שכל מה שעובר עליו מנית השם יתברך לטובה. עכשיו אנחנו עוברים למידת הכעס, שזה ההפך של מידת הרצון, שכתוב בחז"ל שאוצר השכלים ומטמון עניי הדעת, מהפסוק כי כעס בחק כסילים ינוע. הכעס נמצא בחק הכסילים, בחק הטיפשים, וחז ושלום מי שיש לו כעס, מידת הכעס, אז בעצם מה זה עושה לו? מסלק את הדעת שלו, הדעת שלו מסתלקת ממנו, אדם שיש לו כעס. ולכן צריך אדם לדעת שאם הוא כועס ולא מעביר על מידותיו, אז בעצם גם הקדוש ברוך הוא כועס עליו. כלומר, מידה כנגד מידה לא בטלה. הקדוש ברוך הוא דרכו מידה כנגד מידה. לכן אדם שהוא רוצה שיעבירו ממנו דברים רעים, שהקדוש ברוך הוא ינהג איתו במידת ערך אפיים ויעביר ממנו פשעיו, אז יהיה מוכל וסולח לכולם, כי מידה כנגד מידה לא בטלה. ועוד אומר לנו הרב, אמרו רבותינו במסכת קידושין, רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו, ולאדם מתאימין לא מפרי מעשיו בעולם הזה. ידוע, היה סיפור, שמעתי מהגאון הגדול, הרב ראובן אלבז, רבנו ורבנו, על אישה אחת... אמרנו, הזכרנו את הרפואה, שהשם ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, אמן, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה באמת לכל חולי עם ישראל ויגן על עמו ישראל. תדעו לכם, אפילו שאנחנו רואים מידת הדין ודברים לא פשוטים, צריך לדעת שיש ניסים ונפלאות. אומרים שאותו מחבל אתמול בבני ברק, היה לו מלא מעצורים בנשק, הוא היה מול אנשים, נשאר לו, לחץ על ההדק והוא לא ירה, הנשק נתקע לו כמה פעמים, חובש של הצלה ניצל, ועוד שניים רוכבי אופניים ניצלו, ממש היה לו מעצורים בנשק, עם כל הנזק הקשה שקרה. כמובן שאנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שיביא לנו את הגאולה בנחת. מעצורים שאלון ושאפשר ש... מה? מעצורים, יש להם מעצורים בנשק, היה לו מעצורים בנשק, מהשמיים תקעו לו את הנשק כמה פעמים. גזירת שמיים, השם הרחם על עם ישראל. מי שמע בכלל על פיגוע בבני ברק בכלל אי פעם? מי שמע דבר כזה בבני ברק? אפילו במלחמת המפרץ הרב חיים בניבסקי אמר, זכר צדיק וקדוש לברכה, לא ייפול פה שום טיל. אבל מאז שהצדיק הסתלק רואים ששם הרחם. אתה אומר שבני ברק יותר קדושה בירושלים?
ככה הרב קניבסקי אמר, לא אומר את זה, לא אומר את זה, אבל הוא אמר שבני ברק, בגלל שיש שם הרבה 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 תורה, ככה הוא אמר, יש שם, כנראה רוב הציבור שם הם לומדי גמרא ותורה, הוא אמר שיש שם הגנה שלמה, ככה אמר, זה בתקופת מלחמת המפרץ, הוא אמר פה לא יקולתי, ובאמת ככה היה. טוב, אז נספר את הסיפור שהגאון רבי ראובן אלבז, שליטה, סיפר מה זה רגזן לא עלתה לו אלא רגזנותו, שהיו במוצאי שבת נוהגים הנשים הצדקניות ללכת, אלה שהיו גרות בדבריה, בגישה לכנרת, היו הולכות במוצאי שבת לכנרת, כי אומרים, כך כתוב במיוחד במדרשים, שהבאר של מרים מסתובב שם. בעיר של מרים, בעירה של מרים. בצפון, אני יודע, מעיינות של רחמים. בצפון הכנרת, בדרום הכנרת. בדרום הכנרת. בדרום הכנרת, אז שם אומרים שככה מסתובב שם, ועכשיו ידוע שהמים האלה זה סגולה גדולה. אז היא הייתה הולכת, היא הלכה לשאוב במוצאי שבת מהמים האלה, ו... פגשה חברה בדרך והתחילה לדבר איתה, כידוע שנשים קצת מעריכות בדיבור לפעמים, אז היא העריכה בדיבור עם חברה שלה, ובעלה היה מאוד רגזן, בעלה מאוד כעס על זה שהיא יחרה, אז שהיא הגיעה, לקח לה את הדלי וזרק לה אותו, שפך אותו שם, והוא, בעלה היה לו מחלת אור שאין לו תרופה, שמר היה לו סוג של מחלת אור שאין לו תרופה, אבל כשהוא זרק את הדלי הזה, עפו עליו כמה טיפות. וכל מקום שנגעו המים, התרפא. כל היה לו בריאות, בריאות שלמה. מאיפה היא דלתה את המים? אז זה מסתבר שהיא באמת דלתה מהמקום של הבעירה של מרים. אז אני שואל, איפה היא דלתה את המים? מסתובב, זה אומר שזה מטייל שם. להגיע לשם זה צריך סייעתא דשמיא. אומרים שרבנו ארי יכל להגיע לשם, הוא הגיע עם המערכו, כן, תלמידו המערכו, היה לומד ושוכח, הוא היה מלמד אותו הרבה תורה, היה לומד ושוכח, לומד ושוכח, עד שהוא לקח אותו לכנרת עם סירה, נתן לו לשתות כוס אחת של מים, מאז נהיה מגנית. כל דבר שהוא לומד, בור סוד. הכל, בור סוד שלא מלמד טיפה, מעיין המתגבר נהיה. המערכו היה גם ככה מעיין המתגבר, אבל מאז לא שכח דבר. נתן לו לשתות כוס אחת מהבעירה של מרים. אז אותו אדם ראה שהוא התרפא, הבין שהמים הללו באמת היה מבעירה של מרים. אם הוא היה שותה כוס אחת, היה בריא כולו. ומה הוא מסכן, כמה טיפות עפו עליו, הוא התרפא. היה בצער גדול מאוד. על זה אומרים רבותינו, זה מה שאומרים רבותינו. רגזן לא עלתה לו, אלא רגזנותו. הוא לא הרוויח כלום, מה הרוויח מזה שהוא שפך את המים? לא הרוויח מזה כלום. עם כל זה, חז"ל מצווים אותנו, ריזו ואל תחטאו. ריזו, אבל אל תחטאו. ריגזו ואל תחטאו. זה, אבל על מה אומרים את זה? אומרים את זה, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר רע. אבל אני אעשה מלחמה. תעשה מלחמה, זה כבר הריגזו. השאלה אם זה לשון שאדם יהיה כועס, אני לא יודע. מכל מקום, באמת, ברמב"ם כתוב שאדם לא יהיה כמו אבן. כלומר, לפעמים אדם כן צריך לכעוס. אבל כמובן, לא לכעוס בכעס שמוציא אותו משליטתו, לכעוס על דברים של רשע, למחות. אבל לא דברים שיוציאו אותו משליטתו. טוב, אז אומר לנו הרב, דבר קשה הוא הכעס שכל הכועס עיניו כאות. כן, אדם שכועס, העיניים שלו, חס ושלום, הוא עיניו כאות, הוא הולך ומאבד את הכוח הראייה שלו. ודומה כאילו אינו רואה, כעניין שנאמר, ותקע מכעס עיני. וכן הוא אומר, עששה מכעס עיני. וגובר. ולא עוד. אלא שכל הכועס, יצר הרע מתגרה עליו וגורם לו לחתוק, העניין שנאמר איש אף יקרה מדון, הוא בעל חמאה רב פשע. מכאן אמרו חז"ל,
כל הכועס בידוע שעוונותיו מרובים בזכויותיו, שנאמר הוא בעל חמר רב פשע. ואמרו חז"ל, המקרע בגדיו בחמתו, והמשבר כליו בחמתו, והמפזר מעותיו בחמתו, לא חמתו, יהיה בעיניו, בחמתו, כן? חמה, חמה, לא חמה. בחמתו, בחמתו. זה חמתו. למה? בחמתו, מה? בחמתו ברבו, לא כתוב ככה, בחמתו ברבו. זה טעות בניקוד, זה חמה, חמה זה כעס. טוב, בסדר. הבנתי. אז אומר לנו, יהיה בעיניך כי עובד עבודה זרה, שכך אומנותו של יצר הרע. היום אומר לו, עשה כך, ולמחר אומר לו, לך עבוד עבודה זרה. מה יקרה? לא יהיה בך אל זר. זהו אל זר שיש בגופו של אדם, הווה אומר, זה יצר הרע. והיינו דאמר לאליהו, לרב יהודה אחוה דרב סלה חסידה, לא תרתח דלא תחטא, ולא תרווה דלא תחטא. וכשאתה יוצא לדרך, ימלך בקונך וצא. מה יהי? זאת תפילת הדרך. אז כמה הכעס הוא קשה. אומר לנו הרב כאן שחז ושלום, אדם שכועס, אז קודם כל חז ושלום, עיניו כאות. דומה כאילו אינו רואה, השם ברכים, הכעס כל כך גורם לאדם לעבר את העיניים, השם ברכים, שנאמר ותקה מכעס עיני, וכן הוא אומר רעששה מכעס עיני. ועוד אומר לנו הרב שכל הכועס יצר הרע מתגרה בו וגורם לו לחטוא. העניין שנאמר אף איש יגרה מדון ובעל חמר רב פשע, וגם שעוונותיו מרובים מזכויותיו, כי כתוב בשכמה רב פשע, אז יש לו יותר פשעים מזכויות, לכן הוא בא לידי כעס. ועוד אמרו לנו חז"ל שאדם שמקרע את הבגדים ומשבר את הכלים ומפזר את המעות שהוא כועס בגלל כעסו, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה, השם ירחם. שככה האומנות של יצר הרע, היום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך, עד שבסוף אומר לו, לך עבוד עבודה זרה. מה, מאיזה פסוק אנחנו למדים שאדם שכועס הוא כאילו עובד עבודה זרה? שנאמר לא יהיה בך אל זר. כן? לא יהיה בך אל זר. איזה הוא אל זר שיש בגופו של אדם? הוא יצר הרע. וזה מה שאמר לנו אליהו, זה שאמר לו אליהו לרב יהודה אחוה דרב סלה חסידה. רב יהודה אח של רב סלה חסידה, אליהו נפגש איתו ואמר לו, לא תרתח ולא תחטא, אל תתרתח ואז אתה לא תבוא לזכר. אם אדם שמור מהכעס, באמת הוא גם שמור מהחטא. ועוד אומר לנו הרב, וכשאתה יוצא, ככה אמר לו אליהו לרב יהודה, כשאתה יוצא לדרך, ימלך בקונך וצא. תתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה ימלך בקונך? אומר לנו, מה זה יעשה בשביל ימלך עם הקדוש ברוך הוא שהוא יוצא לדרך? הכוונה תפילת הדרך. התפלל תפילת הדרך לבורא עולם שישמור אותו בדרך. אומר לנו הרב, בניי בואו ראו כמה קשה מידת הכעס. שכך אמרו חז"ל, כל המתי למה יתרה, כל המתי למה יתרה בתוך ביתו, סובה לידי שלוש עבירות גדולות. ואלו הן, עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. בעבודה זרה כתיב, אנה חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. בגילוי עריות כתיב, ואיך אעשה הרעה הזאת, וחטאתי לאלוהים בשפיכות דמים כתיב, גדול עווני מנשוא. אז הוא אומר לנו שהכעס הזה, אז הוא מטיל, גורם לאדם להטיל אימה גדולה בתוך ביתו. אדם שכועס, הוא גורם שהוא יטיל אימה גדולה בתוך ביתו. למה? האדם כעסן, אז כל דבר שבבית עושים משהו לא טוב, כועס, כועס, כועס. מה קורה? מסכנים בני הבית רועלים ממנו. כל הזמן חושבים מה הוא יגיד, מה הוא יגיד, מה הוא יגיד, מה הוא יגיד. אז הוא...
ואומר, סוף בא לידי שלוש עבירות גדולות, אותו אדם. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. וחכמים הראשונים, זיכרונם לברכה, מקצתן היו משתפכים בכלל שאר מידותיהם. ואמר, מעולם לא עמדתי על מידותיי. ואמר אחד, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי. וכל כך למה? מפני שהכעס מן המידות המגונות, שאפילו היה אדם ראוי לגדולה, ניטלת ממנו מתוך כעסו. שכך אמרו חז"ל, כל אדם שכועס, אפילו פוסקים לו גדולה מן השמיים, ניטלת ממנו. מנהל הנכון אנחנו למדים את זה, שכל אדם שכועס, ניטלת ממנו הגדולה. מאליאב, שנאמר, ויחר אף אליאב בדוד, וגומר. וכשהלך שמואל למשוח את דוד המלך, בכולם נאמר, גם בזה לא בחר השם. ואילו באליאב טיב, אל דבט אל מראהו ולזוב על תקומתו. כי מאסתיהו. לא הוא צריך לומר כי מאסתיהו, אלא שנבחר כבר, ומתוך כעסו נמאס, השם ירחם. אז אנחנו רואים כמה השתפכו חכמנו, זכרונם לברכה, במידות הללו. מסכת מגילה, מסכת פסחים. אחד אמר, מעולם לא עמדתי על מידותיי. מה הכוונה? היו פוגעים בו, כן, היו עושים הפך רצונו, אבל הוא לא עמד על מידותיו. הוא הביר, היה מעביר. ואחד אמר, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי. זה מעלה, כי אדם בתוך הבית, אז מסתם בני הבית כפופים לעצתו, אז הוא לא להקפיד בתוך הבית, זה עוד יותר קשה. ויש ילדים, אין להם דעת עדיין, אין להם... אמר, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי. אף פעם לא כעסתי בתוך ביתי. ולמה? בגלל שהכעס מן המידות המגונות. שחז ושלום אדם, אפילו אדם שהיה ראוי לגדולה וכעס, לוקחים ממנו את הגדולה שלו. אפילו פוסקים לו גדולה מן השמיים, ניטלת ממנו. אנחנו למדים את זאת ממה? מאליאב. אליאב כעס על דוד המלך. היה לו כעס על דוד המלך. שמואל שהלך למשוח את דוד, אז הוא התחיל לעבור על האחים של דוד, בא לבני ישי, אמרו לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחד מבני ישי נבחר למלך. אז כשהוא בא לשם, אז הוא התחיל לעבור אחד-אחד, שהגיע לאליאב, ראה אותו גדול מאוד, גבוה קומה, חשב, אמר, זה המלך ודאי. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא בזה בחר השם, מה עשו? כי מאסתיהו. מה זה מאסתיהו? משמע שהוא נבחר להיות מלך, רק בגלל שהוא כעס על דוד, אז הוא נמאס. מאסתיהו זה הכוונה שהוא נבחר, אבל אחר כך הורידו אותו מהגדולה. לכן, לא בחרו אותו. אז במי בחר השם יתברך? דוד מלך ישראל, עליו השלום. שהוא היה אנוכי תולעת ולא איש, שיא ענו. חבוד מורנו ואבינו. זה הכל ברור, מוחמד הרב. Oh, I'm not. Is that cool?